פעימות הלב, קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. את הטוב והרע אנחנו שוקלים כלפי האיחוד או הפירוד בחברה. איזו פעולה עושים? אם אתה נמצא עם החברים, אז אתה יכול לראות אם אתה נמצא לטובתם או לא. אם החסרונות שלך יקבלו תוספת, כוונה בעל מנת להשפיע, אז הם יהפכו להיות לכלים. שאלה, איך אני עושה זאת? רב, הבורא נותן לך הזדמנות. אדם עושה מאמצים ורוצה להגיע ללשמה, דרך הקבוצה, דרך תפילה, לבורא, אז העבודה שלו חשובה. שאלה, איך לקבל את האור שמגיע בזמן השיעור? רב, כל זה תלוי רק בכוונה שלנו. אם אנחנו רוצים שהפנייה שלנו לבורא תעורר בו תגובה ראויה, מתאימה, אז עלינו להתחבר ביחד ולבקש ממנו רק דבר אחד, שיקרב אותנו אליו. על ידי התחיות אנחנו מקבלים חיסרון להתקרב לבורא. לפי המאמצים שלנו, אנחנו מתחילים להרגיש שאנחנו מתקרבים, הולכים קדימה. כשאנחנו מבקשים להתקרב אל הבורא ולהגיע לדבקות בו, זה מביא לו תענוג מאיתנו. הפרט צריך לראות שהוא שייך לכלל, והכלל צריך להרגיש את עצמו שהוא מורכב מפריטים. אז תהיה להם ערבות הדדית. אנחנו צריכים לאהוב את כל החברים כמו שהם, אפילו שאנחנו מעבירים עליהם ביקורת. אבל אחר כך, למעלה מהביקורת, אנחנו מתקשרים אליהם באהבה. שאלה, מהו הצדק של הבורא עלינו? רב, שכל אחד יקבל לפי היגיעה שלו בלבד. שאלה, אז מה זה שלי, שלי ושלך, שלך? רב, שלי, שלי ושלך, שלך, זה לא אמת. זו חלוקה לפי הרצון לקבל. שאלה, איך לחזק את הערבות ההדדית שמתגלה כיום בישראל? רב, כמו שכותב בעל הסולם, זה טוב שיש כזאת רוח. זה מעורר אותנו. מצד שני, אנחנו צריכים לראות על ידי מה באמת אנחנו גורמים חיבור, איחוד. ובייחוד ובחיבור הזה בינינו, אנחנו גורמים רוח, חיבור ואיחוד לכל העולם. אנחנו צריכים להתפלל לבורא שיעשה איתנו פעולות חיבור כאלה.